שלום, שמי מירה אנגריסט, ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד שרשרת של סיפור 555 בנושא של מדע ותודעה. כמו שכבר הצגתי את עצמי, שמי מירה אנגריסט, אני מתגוררת בבוסטון ועוסקת בהוראת שפה ותרבות, ואני כל כך מתרגשת לארח בתוכנית היום את יעל שטיינברג, שהיא עוסקת בנושא של קיימות ושינויים בתפיסה חשיבתית והתנהגותית. את יעל אני מכירה מהתקופה שהיא גרה בבוסטון וגידלנו ילדים ביחד, ואני כל כך מתרגשת. אני רוצה, יעל, קודם כל שתציגי את עצמך. היי מירה, שלום לכולם. שמי יעל שטיינברג, אני גרה בישראל, אני גרה ביבנה. במשך הרבה מאוד שנים, 12 שנה, אני הקמתי וניהלתי את יחידת המחקר של המכון הדמוקרטי, ועסקתי הרבה מאוד במחקרים רחבי היקף בנושא סביבה, חינוך, חברה, בנושאים שונים שקשורים לחברה הישראלית. אחרי 12 שנה, אמנם מאוד מאוד אהבתי את מה שעשיתי והיה מאוד מעניין, החלטתי שאני הולכת לדבר הבא, ובעצם הדבר הבא זה לחזור לאיזושהי תשוקה מאוד מאוד עמוקה שהייתה לי מזה שנים, שמירה מכירה אותה כחברתי בבוסטון. התשוקה הזאת היא נוגעת להתבוננות על כל השפע שאנחנו זורקים. אני אוהבת להסתכל על מה שאנשים זורקים, מה שמפעלים זורקים, זה מצית את הדמיון שלי, את היצירתיות שלי, והחלטתי שבזה אני רוצה לעסוק. אז הנה הצגתי את עצמי בקצרה, וזהו. כן. אני זוכרת את יעל ברחובות בוסטון בסופי שבוע, מסתובבת ומתבוננת ואוספת חפצים מכל מיני סוגים, ריהוט, כלי בית, וכל הזמן שואלת את עצמה מה אני עושה עם הדברים האלה, איך אני יכולה גם לתרום לסביבה. אז אני שמחה לשמוע שאת התחביב שלך הפכת למקצוע, ויש לך כמה מיזמים מאוד מעניינים וחדשניים, והייתי רוצה שתספרי. אני רואה שברקע יש את Just a Second, שזה מיזם שהקמתי עם עוד שותפה, והייתי רוצה שתספרי לנו מהו המיזם, מה החזון שלו, באיזה שלב בתוך התהליך את נמצאת. אוקיי. אז באמת לפני כשנתיים הקמתי עמותה ששמה Just a Second, יחד עם שותפה אדריכלית בשם אסתי אחימאיר, וביחד החלטנו להתבונן על כל אותה פסולת גושית, ככה זה נקרא, שם נוראי, פסולת גושית איכותית, שאנחנו קוראים לה אוצרות רחוב, שנזרקת במדינת ישראל לכל עבר, ממפעלים, מבתים, מבתי מלאכה, מארגונים, משיפוצים וכך הלאה, כ-300,000 טון בשנה, והחלטנו שאנחנו לא רוצות שמדינת ישראל תתבונן על הדבר הזה ותיתן לזה פתרון מערכתי. מערכתי זאת אומרת שתשקיע משאבים ותטפל בכל אותם אוצרות בצורה מערכתית על ידי מנגנונים מערכתיים, על ידי הקמת מתחמים יפים ומוארים, ותנגיש לציבור בחזרה את כל אותו שפע שניתן בין אם לעשות בו שימוש חוזר כמו שהוא, ובין אם לעשות לו אפסייקל, לשפץ אותו. אנחנו רואים במיזם הזה מקום לא רק היבטים סביבתיים של חיסכון בהטמנה ובשינוע ובזיהום, אנחנו רואים פה היבטים חברתיים של להחזיר את חדוות היצירה, לכבד את הקיים, להתבונן על הקיים, just a second, לחכות שנייה, לפני שאנחנו מעיפים כל דבר, לפני שאנחנו לתת מקום לתיקון, תיקון יש לזה משמעויות גם נפשיות וגם פיזיות. אז אנחנו רואות בזה גם מיזם סביבתי, גם קהילתי וגם כלכלי, לקדם כלכלה מעגלית, להוריד את יוקר המחיה, שגם אלו דברים שמאוד חשובים לנו עבור אוכלוסיות רחבות. רק אני אגיד עוד מילה, אוקיי. מילה אחת, שהמטרה שלנו להקים מתחמים זה בעצם משהו כמו קניון, שכל מה שיש לו, כמו שרואים בתמונות מאחוריי, כל מה שיש בו זה שפע קיים, אין בו דבר אחד שהוא נוצר מחדש, מחומרי גלם חדשים. והחוויה בו, וזו החדשנות, שהיא כל כך נעימה וכל כך מוארת, זה לא לרווחה, וזה לא סטריט שופ, וזה לא ג'אנק, וזה לא פשפשים, לא.
זה נעים, זה יפה, זה מואר, and it's much more than shopping. זה גם חוויה שאתה בא, אתה יכול גם לקנות, אנשים אוהבים להתחדש, אבל אתה גם יכול לתקן, וגם ליצור, וגם להמציא. זאת אומרת, יש בזה גם ידיים, וגם ראש, וגם בטן, הכל ביחד בתוך המתחם היפהפה. זה החזון שלנו, זה החלום שלנו. אז יעל, אני יודעת שאת חוקרת, ואני יודעת שגם עשית מחקר לפני שהתחלת ונסעת למקומות וראית איך התופעה הזאת מתנהלת ומתנהגת בעולם. אז בואי תספרי לנו על כל העבודה המקדימה שעשית עם השותפה שלך, כי זה מאוד מעניין, וגם עצם הנסיעה שלך למקומות שבהם זה כבר קיים. ובכן, באמת נסענו למקומות רבים, עשינו למידה, נכנסנו לתהליך של למידה. אני השתתפתי בתוכנית העמיתים של השל, זו תוכנית שנבחרים אליה כ-20 אנשים כל שנה, ולמדתי, פשוט פתחתי את הראש, הרי לא באתי מהתחום. בנוסף לזה למדנו לעומק ורקמנו הרבה מאוד קשרים במשרד להגנת הסביבה, יש לזה הרבה מאוד משמעויות, בדקנו את כל הנושא הרגולטורי, לגבי מה במדינת ישראל, איך היא רואה את השפע הקיים, בדקנו את ההיבטים הכלכליים, נכנסנו לכ-20 קבוצות וואטסאפ עירוניות שכונתיות שבהן מחליפים דברים, בדקנו באיזה תדירות מחליפים, מה מחליפים, באיזה איכות, ממש עקבנו אחרי הדברים שקורים בקבוצות הוואטסאפ ובקבוצות פייסבוק רבות של החלפת דברים ללא תמורה אפילו. זה קיים היום, זה מאוד פופולרי בארץ. ומעבר לזה נסענו לראות מה קורה באירופה. היינו בשטוקהולם, בקניון הראשון בעולם שהוא כולו יד שנייה, רואים אותו פה בצד ימין, קוראים לו ריטונה, אנחנו היינו הישראליות הראשונות שהיינו שם, כשאני אומרת שהיינו, זה לא שבאנו לבקר וליהנות, לא, ישבנו יומיים שם על הברית של המנכ"לית, ולמדנו איך זה מתנהל, גם כלכלית, גם אופרטיבית, זה כיף להיות שם, גם חוויה לא רק של קניות כמו שאמרתי, של עשייה ושל יצירה וכך הלאה. משם נסענו לברלין, אני אחר כך אגיד מה שרציתי להגיד בנוסף, נסענו לברלין, זו התמונה פה מצד שמאל, מקום שנקרא נוחמול, שם אנחנו גם עבדנו במשך שבוע כדי ללמוד את כל המהלך, מהרגע שמשהו נזרק ברחוב, ועד שהוא נמכר מצוחצח ויפה בחנות. היינו בווינה, היינו בבריסל, בפריז, הדברים האלה הולכים ונעשים מאוד מאוד פופולריים, ושוב אני רוצה לציין, הסתכלנו על פתרונות מערכתיים, זאת אומרת, אם היינו בנוחמול, היינו בברלין, נפגשנו אנשים מעיריית ברלין, אם היינו ליד שטוקהולם, נפגשנו מאנשים מהעירייה, בכל מקום השיחה היא עם המערכת. הנחת היסוד שלנו, שאנחנו צריכות לעשות עם זה עם המערכת, היא מאוד מאוד מורכבת. אני אגיד על זה משהו, אני יכולה להמשיך מירה. כן, אני רציתי שתדברי על המחקר שעשיתם, ואז באמת לראות ולשמוע איך היה המפגש עם המערכות בארץ. אז אם סיימת לדבר על המחקר שעשיתם, אז בהחלט את יכולה לדבר על המפגש עם המערכת בארץ כדי להתחיל ולעשות פרויקט דומה. מבחינה מחקרית, מבחינת תהליך הלמידה, זה נגע גם לכמויות, מדובר על כ-300,000 טון בשנה, דרך אגב, אין לאף אחד מספרים מדויקים, היה צורך לחפור וגם להתעקש מאוד לקבל כמה שיותר, זה עדיין מספרים שנאספים, ואני רואה את זה גם אחריות שלי לאסוף את זה. גם למדנו מה קורה בעולם, גם מבחינת כמויות, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה רגולטורית, וגם למדנו בכלל על תחום הפסולת. למשל, שבארץ שלנו יש 12 מטמנות, אין יותר מקום להטמנה, אין יותר מקום להטמנה, המטמנות האלה זה נזק סביבתי ולא נורמלי, אבל אז בינתיים הם מלאים את המטמנות מעבר למה שצריך, או שזורקים זבל all over the place, רחוק מהעין בנגב, בשטחים וכך הלאה. המצב של ההטמנה מאוד מאוד קשה. למדנו על כל התחום הזה, אוקיי? ולכן המחקר הזה היה בכל מיני תחומים, בכל מיני היבטים. זה מחקר רב-דיסציפלינירי, כן? זה ממש. גם היבטים תרבותיים נכנסים פה. נכנסים מכאן דיסציפלינירות כמו חברה, כלכלה, סוציולוגיה, תרבות. לגמרי, לגמרי.
אז רציתי לראות, עשיתם את המחקר הזה באירופה, אני מניחה שגם קראתם המון, הגעתם לארץ, ספרי לנו את השלבים שעברתם, שאתם עדיין עוברות בארץ. עכשיו יש תקופה לא פשוטה, אז אני בטוחה שהרבה דברים קצת תקועים, גם על זה את יכולה לספר. אז באמת, מתוך כל התהליך למידה הזה, החלטנו שאנחנו הולכות לארבעה כיוונים, די במקביל. האסטרטגיה הראשונה שלנו הייתה למצוא פתרון מערכתי יחד עם רשויות בישראל, משום שמי שאוסף את הפסולת זאת הרשות. ובתוך כך להתייחס גם לפסולת הביתית, השגרתית, וגם לכל נושא ההתחדשות העירונית. בארץ יש הרבה מאוד פרויקטים של הריסה ובנייה. חברות הנדל"ן מתייחסות לתהליך הבנייה, הוא צריך להיות ירוק, כי הם מחויבים לכל מיני כוכבים וכל מיני חוקים שקשורים בבנייה ירוקה, אבל מדינת ישראל בתהליך ההתחדשות העירונית לא מתייחסת לתהליך ההריסה, ולכן אנחנו החלטנו שאנחנו כן מתייחסות שתהליך ההריסה יהיה יותר אנושי, יותר חברתי ויותר מקיים. תכף אני אספר. אז אסטרטגיה אחת זה מה שקורה בעיר. אסטרטגיה השנה זה קניונים. אנחנו בקשר עם חברות גדולות של קניונים, עם האנשים הכי בכירים בקניון, כי אנחנו חושבים, אנחנו רוצים שמערכת כמו קניון, תדע לעשות שימוש בפסולת של עצמה, של הקניון, של הצרכנים של הקניון, של החנויות ושל הבתים, ולעשות את איזה חיים חדשים בתוך הקניון, בתוך אורחות החיים הקיימות. אנשים באים לשופינג, אין מה לעשות, אבל בתוך ההיצע היה גם יד שנייה, כחלק מהתרבות של הקניון. האסטרטגיה השלישית נוגעת לתכנון שכונות. אנחנו מנסות להשפיע על תהליכי תכנון שכונות, כך שכמו שבכל שכונה יש שטח ציבורי לבית כנסת, לגן ציבורי, יש שטח לפסולת שאנשים כל הזמן מוציאים החוצה, הפסולת הגושית, האוצרות, כן? לתת מקום לא גדול במתחם השכונה להחלפה, להשאלה, לתיקון, למחירה, הכל במחירים כנראה מאוד נוחים, כחלק מהקהילה השכונתית. והאסטרטגיה הרביעית שלנו, שהיא שונה, אנחנו הקמנו קהילה שנקראת 5R, שהיא קהילה של מעצבים, שמעצבים רק מהשפע הקיים, מעצבי מוצר בעיקר, שמעצבים רק מהשפע הקיים. איפה התקדמנו בארבעת האסטרטגיות האלה? שזה מה שאת שואלת אותי, מירה. בעצם מה עשיתם עד היום? אם את יכולה רק לתת לנו קצת תהליכי זמן, מתי התחלתם עם הפרויקט הזה? בעצם התחלנו אותו לפני כשנתיים, עם עזיבתי את המכון הדמוקרטי, ממש ביום למחרת, אנקדוטה, חשבתי שאני אקח חודשיים להתאווררות, אבל בערך עברו שעתיים, והבנתי שאני הולכת לדבר החדש, כי זה ממש בער בי. אוקיי. אז אתם שנתיים בתוך התהליך. אנחנו שנתיים, ובשישה באוקטובר למעשה היינו כבר עם שני חוזים. האחד עם עיריית תל אביב חריש עמוק מאוד, עבודה מאוד קשה, ממש לחצוב בבטון. יחד עם עיריית תל אביב חשבנו לעשות פיילוט ראשון עם אוצרות רחוב תל אביביות, וזה היה אמור לצאת לדרך בנובמבר, לא בנובמבר, יותר אחרי הבחירות שהיו אמורות להיות ב-31 באוקטובר, בסוף הם נדחו. והפרויקט השני, שהוא גם מאוד מעניין, זה עם חברת תדהר, אקרו נדל"ן וקיו נדל"ן, זה חברות נדל"ן, שבעצם הצלחנו לשכנע את המנכ"לים שלהם, ללכת לפרויקט באזל, שזה 100 דירות בבאזל שהולכות בקרוב לעבור הריסה, ולעשות משהו אחר עם הדירות האלה, רגע לפני שבא השופל ומפיל את הבניין. לקחת את התחולה, לקחת את הסיפורים של התחולה, לקחת את הסיפורים של האנשים, וקצת כבוד לשפע הקיים, למרות שהכי זול זה להעיף את זה עם השופל, לא, לעשות משהו, לייצר מודל, איך אפשר לעשות פינוי, בתהליכי פינוי-בינוי, שהוא יותר חברתי ויותר מקיים. אז למעשה, היינו כבר עם 2% האלה, שני הדברים האלה, כולנו שכחנו מהם בשביעי באוקטובר, כי הראש של כולנו היה במקום אחר, גם שלי, וגם של השותפה שלי, וגם של השותפים שלנו. כולנו נעמדנו מול אתגרים חדשים. בימים אלה, האמת שהשבוע אנחנו צריכים לקבל תשובה גם מקניון גדול, האם הם יהיו הראשונים לאמץ את הרעיון של הקמת מתחם של
מתחם בתוך הקניון, אנחנו רוצים לצאת איתם לפיילוט של חצי שנה, הוועדה מתכנסת השבוע ונראה אם אני באמת נקבל את ההזדמנות הזאת, והשני זה באמת עוד פעם עם חברות הנדל"ן על 100 דירות בבאזל, אנחנו מקוות שזה יאושר השבוע, אין לדעת, אין לדעת, אנחנו לא יודעים הרי מה יקרה מחר, אז אנחנו מאוד מקוות ששני הפרויקטים האלו, לפחות אחד מהם יצא לדרך. רק אתם בסיום, גם ערכתם גם תערוכה, אז בואי נכון, תספרי קצת על התערוכה. ודבר שני זה באמת מה את מבינה מהתגובות של הקהל, מה את רואה שזה משנה בדפוסי חשיבה והתנהגות, איך הקהל, איך הציבור מגיב לפרויקט הזה? זו שאלה מצוינת ואני אענה עליה. אני אספר דרך התשובה שלי לשאלה מה שעשינו בסוכות, אז אני גם אשיב על השאלה הזאת. בסוכות, עד ה6 באוקטובר, עשינו, קראנו לזה פופ-אפ אוצרות רחוב, שזו הייתה בעצם השקה של ה-5R של תנועת המעצבים. אנחנו בחרנו 12 מעצבים ישראלים, שמייצרים מתוך השפע הקיים. כל אחד בתחומו, ובעצם עשינו כמו של גלריה חנות, ששמה דגש, מה זה אומר אפסייקל? מה זה אומר מחדוש? זה לא ריסייקל, כולם מתבלבלים. לא, וזה לא ריוז, למדתי את זה ממך שבאמת יש הבדל בין מחזור ומחדוש, אז תודה על האינפוט הזה. נכון? ותחת המחדוש, מה נכנס ומה לא נכנס? האם זה מירה מאוד מוכשרת, אולי אתם הצופים לא יודעים, אבל מירה מאוד מאוד מוכשרת. אבל כשמירה לוקחת כיסא והופכת אותו מצהוב לאדום, האם זה מחדוש? האם זה אפסייקל? או שסתם שיפוט של תחביב? לדעתי זה מחדוש. כי היא חידשה משהו קיים. מצד שני, אם מישהו לוקח שאריות של עצים, שנזרקות בטונות, ולוקח אותם, וגורס אותם, והופך אותם לחומר חדש, האם זה מחדוש או זה כבר מחזור? נשאלת שאלה מאוד גדולה, ואנחנו החלטנו שאנחנו רוצות להציג לעולם, דרך אגב זה מחזור, אנחנו רוצות להציג לעולם, מה זה הספקטרום, מה זה אפסייקל, ובעצם התערוכה שזה היה בבית המחולות ביפו, תערוכה מקסימה, 12 המעצבים הציגו את מרכולתם, והיו 4 ימים נהדרים, אנחנו שאני חשבנו כל שלא כך יבואו מצטערת אנשים, שפספסתי. גם אני, אבל אולי יהיה שוב, אנחנו חשבנו שלא יבואו אנשים, והגיעו המון אנשים, וחשבנו שלא יקנו כלום, זה היה בשבילנו התנסות, לא ידענו מה יקנו ומה לא, מה הקהל אוהב, וראינו שהקהל אוהב או את הדברים המאוד יקרים, ממש יצירות משגעות, או את הדברים המאוד זולים. כמובן שאין לי אפשרות להראות תמונות, אבל זה היה אחלה, אפשר אחר כך להיכנס לאתר שלנו ולאינסטגרם שלנו, ולראות את הדברים האלו. ולמדנו המון בתהליך הזה, שאלת אותי מה למדנו, למדנו המון, למדנו מה זה אפסייקל ומה זה לא אפסייקל, למדנו שאנחנו צריכות להשפיע על שפה, יעל, עכשיו את לא במחקר, את עוסקת במחזור. לא, אני לא עוסקת במחזור. אני עוסקת בשימוש חוזר ומחדוש. אמ, למדנו שקשה מאוד להתפרנס מזה, שאם אנחנו רוצות לעשות שינוי תודעתי, ולפני שמישהו בעולם הולך לעצב את הבית שלו, או לקנות רהיט או פריט חדש, הוא קודם כל יחשוב, מה המעצבים הישראלים שלנו עשו ויצרו, אז אני מאוד מאוד אשמח. זה שינוי התודעה וההתנהגות שאני רוצה ליצור. שכל הרגלי הצריכה שנייה לפני שקונים מן החדש, יגידו, רגע, השפע הקיים הוא מדהים, בואו ננסה להסתכל עליו וליהנות ממנו. אתם מוזמנים לראות שפה בצד ימין למטה, יש כמה עילים, כמה גופי תאורה. זה למשל דוגמה לאפסייקל שצילמנו בשטוקהולם, במול הזה שרואים אותו למעלה בשטוקהולם. זה אומן שלוקח צלחות וקעריות וכהנה וכהנה, ועושה ויוצר מהם העילים. גופי תאורה. אז אפשר לאהוב, אפשר לא לאהוב, אבל הנה יש פה פריט שהוא one of a kind, הוא עולה יותר מאשר משהו שהוא second hand, כן, הוא עולה יותר, כי מישהו חשב ויצר והמציא את זה, ומגיע לו. וזה one of a kind, וזה מאוד מאוד אסתטי,
וזה פריט יפה לבית למי שאוהב להתחדש בזה, ונתנו חיים שניים, לפני שלקחנו עוד ממשאבי כדור הארץ, ועוד ועוד ועוד, ובלי סוף. אז למדנו הרבה מהפופ הזה, את החוויה הנהדרת, הסתיימה ב6 באוקטובר, עם 2% שסיפרתי לכם, ועכשיו מתחילים לאסוף את עצמנו מחדש, ואנחנו מאוד מאוד מה מקווים. באמת עשיתם בחצי שנה האחרונה? אז אני כמו יודעת, רבים, כן, כן. בערך 4 חודשים היינו בהלם, וכשגמרנו להיות, לא גמרנו, אנחנו עדיין בהלם, אבל לאט לאט יש מין רצון של הרבה אנשים, מי שמסוגל, לחזור לאיזשהו סוג של שגרה. וחשוב לציין שבתוך המלחמה שאנחנו מצויים בה, נושא של קיימות, סביבה, צרכנות, אסתטיקה, עיצוב, זה בסוף סדר העדיפויות, וזה לא במחשבה, אוקיי? אני רוצה רק לומר בנושא הזה נקודה מאוד חשובה, שבעקבות המלחמה, אנחנו החלטנו שבין אם נקבל את הפרויקטים הקניונים, ובין אם מהנדל"ן ברחוב באזל, כל הרווחים יהיו מוקדשים לשיקום חיילים, חיילים שבשיקום, וכמו כן אנחנו נעסיק מפונים סלש חיילים בתוך המיזמים האלה. זאת אומרת, אנחנו מאוד מאוד מתחברות לצורכי השעה, שזה גם בנשמתנו, אבל זה גם נראה לנו ברור מאליו שהיום, אם יש למישהו משאבים, צריך לעזור למי שבהישרדות. אנחנו מקווים להעסיק חיילים, מקווים להעסיק מפונים, בכל השרשרת של הפעולות שנעשה. זהו, אז בחודשיים האחרונים, איך אתן מפרסמות את המיזם הזה? שאלה מצוינת גם. אנחנו מאוד לא פרסמנו בחודשים האחרונים, עוד פעם, בגלל המצב בארץ, גם לא רלוונטי. זה כאילו לא רלוונטי. אז עכשיו כשאנחנו נתחיל, אם נקבל את אחד מהפרויקטים, יש תקציב מאוד גדול לשיווק ולפרסום, חברות הנדל"ן, סלש חברות הקניונים, זאת עבודה, הם יודעים לעשות את זה טוב מאוד, יש להם משאבים, הם עובדים עם החברות הכי טובות, בלי מיתוג ופרסום, אנחנו כמובן, כידוע לכולם, לא נוכל להצליח, זה חלק מהדבר. דרך אגב, גם פה ההזדמנות בתוך השרשרת הזאת, אנשים אולי יראו ויגידו, וואו, just a second, אולי ניכנס לאתר, אולי נתעניין, אולי יעקבו אחרינו באינסטגרם, כמקובל זה בימינו. חלק מהרעיון של כל השרשרת הזאת, זה לשמוע על אנשים יצירתיים ומשפיענים, ולגרוף עוד קהל ועוד אנשים שיתעניינו ואפילו ירצו להשתתף. אני למשל רוצה לשאול אותך, יעל, אני מגיעה לביקור בארץ ב7 במאי, והאם יש משהו שאני יכולה לעשות עבורך ועבור המיזם הזה בביקור הזה? מירה, זה תחשבי על זה. ברור שאני אחשוב על זה עכשיו, זה אנשים כמוך עם היצירתיות, ידי זהב וחשיבה ביקורתית ומקדמת, זה בדיוק האנשים שאני צריכה סביבי, אנחנו נאסוף את האנשים הטובים, החכמים, הכי טובים שיש, כדי שהדבר הזה יצליח, כי אני רוצה להגיד שבשני הפרויקטים האלה, אם הם יתקבלו, זה פיילוטים, והתוצר של זה צריך להיות מודל פעולה שניתן לשכפל אותו. זאת אומרת, אם נעשה וזה יצליח בקניון אחד, אז אותה חברת קניונים תפתח את זה בעוד מקומות. ואם נצליח עם ההתחדשות עירונית בבאזל, ויש לנו גם, אני חוקרת בעברי כידוע, אז יש לנו מדדי הצלחה. אם נצליח ונעמוד במדדי הצלחה שלנו, אמן, אז גם אני מקווה שחברות הנדל"ן האלו ישכפלו את 100 דירות בבאזל, אחר כך ל200 דירות פה ועוד 300, יש אין סוף התחדשות עירונית. השמיים הם הגבול. מירה, אני מאוד אשמח שתבואי, ורק בשביל זה אני רוצה שנקבל את אחד הפרויקטים. רציתי לספר לכם, לכל הצופים וגם לכם, שבינתיים כי עוד לא קורה כלום, איך אומרים, ובא לי לעשות משהו, ואני מחכה לתשובות, אז אני גרה ביבנה, והחלטנו שביבנה אנחנו מקדמות, אני החלטתי, אני ועצמי, וגייסתי כמה חברות, השנה ביבנה קונים לפסח מתנה אחרת, בעצם אנחנו אוספות עכשיו דברים שווים, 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 שאנשים רוצים להיפטר מהארונות, מושלמים, לא עם פגם ולא כלום, יש לי פה בפני הבית כבר ארגזים, אחלה דברים, וביום שישי אנחנו פה, יש איזה עגלת קפה לא רחוק באיזה פארק ביבנה, ואנחנו בעצם נמכור במחיר של 5 עד 30 ש"ח כל פריט,
שיהיה עטוף יפה יפה, אסתטיקה ברמה הכי גבוהה, וכל הרווחים הולכים לחיילים בודדים ביבנה. זאת אומרת, חשוב לי שיבנה תרוויח, וזה גם מעגלת קפה, וגם מהחיילים הבודדים, יש פה עמותה שדואגת לחיילים בודדים, ובואי נראה איך יהיה. מירה, מה זה חבל שאת לא נמצאת פה ביום שישי? וואו, זה כל אבל כך אתן דברים, מוזמנות. הדברים האלה כל כך מדברים אליי, כל הנושא של מחדוש ולהשפיע על הסביבה, והדברים שאת עושה גם יוצרים מעגלי קהילה מאוד מיוחדים. יעל לא דיברה במפגש הזה, אבל יש לה עוד, היא גם יזמית בנושאים נוספים, היא גם זאת שיזמה את ספסלי הנתינה ביבנה, שזה גם כן מיזם מדהים, והיה לי כבר ראיון עם יעל בנושא הזה. אז זאת אומרת, כל הדברים בעצם שאת עושה היום כל כך קשורים זה בזה, את גם וגם וגם, והכל זה תחת אותה מטריה בעצם. תראי, אם אני אגיד את האמת, הלוואי והייתי יכולה להביא שלום. זאת אומרת, אם מכל הדברים האלה, אני אשפיע על התודעה של אנשים, איכשהו נעשה קפיצה מזה, לכך שחייבים לייצר פה עולם אחר, אז זה בכלל יהיה החלום שלי, ומירה, אני שמה לך משימה לחשוב איך מהקיימות אני עוברת לשלום. את כבר אה, עוסקת בזה, את פעילה בנשים עושות שלום, אני לא יודעת איפה הקבוצה הזאת עומדת היום, אבל את גם פעילה בתחום הזה. אני מאוד פעילה, ואני חייבת, זה בסדר, הכל יושב על אותם ערכים של תמיד, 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 במובן הכי עמוק, אה, לכבד את הקיים, לכבד את האחר, בלי לגרוע מהכבוד שלך כלפי עצמך, כן? בנושא של יהודים וערבים. לכבד את האחר, לכבד את העצים, לכבד את החפצים, לכבד, ולדעת איכשהו לנסות שיהיה עולם יותר טוב. אני לא יודעת, זה נורא מוזר להגיד את זה בימים האלה. זה נשמע גם לא, נורא זה חשוב נאיבי. מאוד להגיד את זה בימים אלה. מכיוון שאנחנו כמעט מגיעים לסיום, אז הייתי רוצה שקצת נסיים בנימה אישית, ואולי קצת תספרי איך זה השפיע על הבית שלך. יש לך 4 בנים ובן זוג וגם משפחה נוספת, אבל איך הבית הגיב, איך המשפחה הגיבה, כמה הם שותפים לחלום שלך ולעשייה שלך. איזה שאלות יש למירה, חבל על הזמן. אז תראו, הילדים שלי יודעים כבר שנים שאם אנחנו נוסעים כולנו באוטו ואני רואה משהו יפה ברחוב, הילדים יורדים מהאוטו, הדבר עולה או לא אותה, והם יתכבדו וילכו ברגל. אז השיגעון מוכר להם. אני אספר על בן זוג שלי, על עמיחי, שהוא לא כל כך הבין מה השיגעון שלי עם הקניון יד שנייה, אבל גררתי אותו לבוא איתי לברלין. בשנייה שהוא פסע, ופה מצד שמאל מה שאתם רואים, כמה שזה יפה ואסתטי, בשנייה שהוא נכנס, כל האסימונים, הוא הבין מה אני רוצה. ובאותו רגע באמת שותף מאוד מאוד לדרך, הוא בא מהתחום העסקי, הוא משלים אותי בדברים האלה, הוא עוזר לי מאוד, מה זה להסתכל מייעץ עליהם לך בנושאים העסקיים? מאוד. ו... וזה היה באמת חוויה מאוד טובה. הילדים הם הולכים איתי, הם זורמים איתי, הם מקווים שאני אצליח בזה יותר מאשר בתחום השלום, והם אוהבים את זה, כן, הם חושבים שאני קצת מגזימה, כן, שכאילו יאללה תשחררי קצת, אפשר גם לקנות לפעמים, ואני באמת משתדלת לא להגזים ולא להיות החינוכניקית הזאתי, וגם אני מפרגנת שקונים, וזה על הכיפאק, אמ, אמ, כן, אבל הם מאוד זורמים איתי. בסך הכל נראה לי שהם גאים בזה, בגדול. אני חושבת שהם גאים בזה, ובטח הם גאים בך, שגם על סוג של שינוי קריירה שנייה, ששינית קריירה ולא ויתרת לה על הערכים שלך, ואת ממשיכה בחשיבה יצירתית ועשייה. אז מכיוון שממש נשארו לנו מספר שניות, איך היית רוצה לסיים, באיזו אמירה היית רוצה לסיים את המפגש הזה? הייתי שמחה שבעקבות המפגש, כל אחד מהמקשיבים למפגש הזה, לפני שהוא קונה משהו חדש, או לפני שהוא זורק ואומר שנמאס לו, א', עכשיו אם אפשר לתקן, כי תיקון זה תהליך ממש ממש כיפי וממלא, ותמיד יחשוב אם הוא יכול גם להביא מתנה יד שנייה, שזה נורא אישי וזה נורא מכבד,
ושאיך אנחנו לא מנצלים בצורה חזירית את הסביבה שלנו, אנחנו רק יודעים אה, לכבד אותה, וגם אם לפעמים קונים משהו חדש זה גם כן בסדר, לא להיות קיצוניים. תודה יעל. אני כבר מתחילה לחשוב על מה אני רוצה להביא לך מבוסטון בביקור הבא שלי, שהוא תוצר של כל הדברים שדיברת עליו עכשיו. אז אין אלמירה. היה לי התענוג לארח אותך, לשוחח איתך, ונתראה בקרוב. תודה רבה לכולכן ולכולכם, מי שמקשיב.